השעה 1:30 בלילה, תור המכוניות הענק שמאחוריי כאן במרכז ראשון מחכה לתדלק את הרכב. מדוע כל האנשים האלה עומדים כאן באמצע הלילה? כי יש הנחה של 1.50 שקל על מחיר התדלוק. הגענו לתחנת הדלק 10 בראשון לציון לראות מי האנשים שבאו לתדלק ומה הסיבה להנחה הגדולה. מביא אותך ב-12:30 בלילה. חיסכון של 50 שקלים. עשית את החישוב? כן, 40 ליטר, בערך 45 ליטר, זה 48 שקלים. אנחנו בראשון, מאיפה אתה מגיע? אני גם מראשון. שמעת על המבצע? שמעתי, באינטרנט היה רשום על זה והחלטתי לבוא, כי זה חיסכון גדול ואני מקווה שכל תחנות הדלק יעשו את אותו דבר. אני במקום מכפר שמאי, אשתי הייתה מאושפזת בתל השומר, אנחנו צריכים לחזור לצפון וחשבנו לחסוך את העלות הגבוהה, ראינו את המבצע ושווה לנו. הבנו שבפעמים הקודמות המבצעים חזקים מדי וממש גרמו לעומס ולהפרעה בתנועה בחלק מהמקומות, ולכן חיפשנו דרך עדיין לתת משהו אטרקטיבי ללקוחות שלנו, מבצע מוצלח, ולכן זה לא לשבש את התנועה ואת חיי היום-יום. איך בעצם אתה מסביר את זה שאתם יכולים לתת הנחה וחברות אחרות לא? אנחנו בנויים כחברה רזה, ואת מרב המשאבים שאנחנו מפנים להלכה ללקוחות, שומרים על חברה רזה, על מקומות בעלויות זולות, וזה המיקוד שלנו, ולכן אנחנו מסוגלים להחזיק את זה לאורך זמן. פעמיים בשבוע זה היה עוד יותר טוב. הוא עושה את זה פעמיים בחודש. פעמיים בחודש גם טוב. אתה חושב שאם הם עושים את זה שאר התחנות יכולות? בטח, בוודאי. למה לא להקל עלינו? קשה מאוד להתמודד עם זה. עם משפחה עם 6 ילדים ממש קשה. אנחנו למדים שאצל שכנינו המחיר הוא 4 שקלים. מה ניתן לעשות בכלל עם המחיר הזה של הדלק? הסבירו פשוט, אנחנו רוכשים את הדלק בבתי הזיקוק ב3 שקלים 42 אגורות. בשביל להחזיק את החברה אנחנו צריכים עוד 0.5 שקל ליטר כדי להרוויח. כל מה שבין 3 שקל 90 ו8 שקל ו25 אגורות או 8.42, כל זה בעצם מיסים. גובה המיסים בעצם קובע את המחיר, וזאת העלות העיקרית של הדלק. מחיר החבית הוא יחסית שולי בעליית המחיר. תגיד, מה אפשר עוד לעשות בענייני המחירים? אנחנו רואים שהתחנה הזאת יכולה להוריד מחירים. תראה, אפשר להחרים את הנסיעה ברכב כי זה משהו שהוא שימושי, אבל אני חושב שפשוט, כמו שהייתה את המחאה בקיץ בשנה הקודמת, להקים כל זעקה כמו שעשו בקיץ הקודם, ואולי בזכות זה כל הטייקונים יתעוררו ויבינו שצריכים לעשות משהו.